אחותי היקרה, כל התימנים חסכנים. כולם, הנה, אמרו לך את זה פה כל הקהל. זה לא משנה, את החצי, כל התימנים חסכנים. אני חסכן, הוא חסכן, את חסכנית. איך אנחנו יודעים? לא רק שכל התימנים חסכנים, כל מה שקשור בחסכנות במדינה הזאת, תימנים המציאו. ואיך אתם יודעים? שימו לב. כל מה שקשור בחסכנות במדינה זה בחטא. הכל זה בחטא. חסכמים, חופשי חודשי, אחד פוס אחד, חבר מביא חבר, יש הנחה לחיילים, חצי חינם, חבר, דן חסכן, חוק חינוך חובה חינם, תפתח ארוחה על המזגן, אני אחזיר את החוב אחרי החגים, חבר'ה, אני מביא אותו וחצי חצי בדלק, אל תחנה בחניון, חבל, תחנה בחוץ, זה בחינם.